במפעלים שממוקמים במפרץ חיפה נמצאים באופן קבוע חומרים כימיקליים שמיועדים לייצוא או לשימוש במשק. בין החומרים שנמצאים באזור ישנם אמוניה, ברום ואתלין. חשיפה לחומרים אלו ידועה כקטלנית. בעקבות מלחמת לבנון השנייה נקבעה ועדת שפיר מטעם המשרד להגנת הסביבה לבחון את רמת הסיכון שמהווים חומרים אלו לתושבי חיפה והסביבה. תוך שפיר שפורסם בסוף ינואר 2011 התעמק בעיקר בחיוניות הכלכלית והחשיבות של החומרים הללו למשק. הדוח מציין במסקנותיו שרוב החומרים הללו הכרחים והמצב כמות שהוא הוא הרע במיעוטו. אך גם עולה ממסקנות הדוח שדליפה כלשהי תגרום נזק מיידי וכל פתרון שמוצע מטרתו להכיל את האירועים בכדי לצמצם פגיעה באוכלוסייה. פגיעה באוכלוסייה תתרחש גם עם כל אמצעי המיגון שבהם משתמשים כיום או שמתוכננים להתממש בעתיד. ואף המלצות לבטיחות נוספת של הוועדה לא יגנו על תושבי חיפה והסביבה מכלל סכנה. האם תושבי חיפה והסביבה מסכימים לחיות עם הרע בביוטו? ב-26.12.2010 התאגדו תושבי חיפה יחד עם ארגונים חברתיים מקומיים וארציים כגון מגמה ירוקה והקואליציה לבריאות הציבור לקיים עצרת מחאה תחת הכותרת למנוע את האסון הבא. המוחים קראו לממשלה ולמקבלי ההחלטות ברשויות המקומיות לקחת אחריות ולדאוג לבטח את התושבים מפני האיום שטמון בחומרים המסוכנים במפרץ חיפה. שצריך לחשוף את האמת, צריך לעשות חקירה מעמיקה, שהציבור ידע במה מדובר, מה קורה שם, ואילו חומרים יש, מהי רמת הסכנה. כולנו צריכים שם לדאוג, כי אם חס וחלילה יהיה פיצוץ כזה או אחר, עם החומרים המסוכנים שאינני יודעת... תקלות ודליפות מהמפעלים הממוקמים במפרץ חיפה אינם נושא מופרך. אף מסקנות ועדת שפיר הראו שניתן לצמצם את הנזק, אך אם תתרחש דליפה, המצב כיום הינו שתושבים ייפגעו. לא נהנים מתנאי עבודה נורמליים, שלא נהנים מאפשרות להתפרנס בכבוד, שצריכים לעבוד שעות ארוכות, גם לצערנו. יהיו מוכשרים פחות כדי לטפל בחומרים האלה ולכן... מלפות וזיהום האוויר. הארגונים הסביבתיים לא יחכו יותר אלא יצאו אל הרחוב ויחפו על כולם מדיניות בדומיהם. זאת העיר של כולנו, זאת העיר של אזרחיה, אנחנו נגן עליה ועל העתיד שלה. יש לאמץ חשיבה בנושא שאיננה חשיבה כלכלית אך בעלת אחריות חברתית ולמצוא פתרון אמיתי שבאמת יוציא את תושבי חיפה והסביבה מכלל סכנה.